שמעתם על הפרק האסור על ישעיה פרק נון ג'? שמעתם על הפרק שבו מסופר לנו בתיאור מדהים, מפורט, מצוין, נהיר, על דמות המשיח שיבוא לסבול, לשאת את חטאינו, לתת כפרה סופית ונצחית לכל מי שמאמין בו. אבל איך הפרק הזה מתחיל? פרק נון ג' של נבואת ישעיהו, פסוק אחד. מי האמין לשמועתנו? וזרוע אדוני על מי נגלתה? שתי מילים לחשוב עליהן היום. מי האמין לשמועתנו? אמונה זאת הדלת שנפתחת בלבכם להיכנס אל המציאות האלוהית. בלי אמונה זה לא הולך. מי האמין לשמועתנו וזרוע אדוני על מי נגלתה? התגלות חייבת להיות. אמונה והתגלות. ההתגלות באה מלמעלה. חן וחסד מתנה מאבינו שבשמיים. הוא שמגלה, הוא שלוקח יוזמה, הוא שמתחיל את הפעולה, הוא שרודף אחריך, אחרייך, עכשיו, היום, הרגע הזה, הוא מתגלה לנו, הוא מגלה לנו משהו על עצמו, אבל אנחנו חייבים להגיב באמונה. מי האמין לשמועתנו? וזרוע אדוני על מי נגלתה? התגלות ואמונה, אמונה והתגלות. ככה אנחנו ממשיכים.